הסיפור הזה באמת יפה מדי למישהי שבסגר. לא בא לי להוריד אותו. היי גייז, מה קורה? סגר שמח לכולם. היום אני עושה סרטון שמשלב גם מדריך ללוק שעליי ותוך כדי סקירה על מוצרים של שרלוט טילברי. סיפרתי לכם בוולוג לפני בערך חודשיים, שלושה, שהזמנתי מלא שרלוט טילברי כי רציתי באמת לעשות סקירה יותר מעמיקה ולהכיר יותר את המותג, והסיבה לכך זה בגלל שבעבר יצא לי לנסות כל מיני מוצרים ולא ממש אהבתי עליהם. זה לא שהם היו גרועים, פשוט תמיד הרגשתי של אוקיי, זה לא שום דבר מיוחד, אני לא מבינה מה כל ההייפ שרלוט טילברי, שרלוט טילברי. לאט לאט הרגשתי שאני כנראה מפספסת פה משהו גדול, כי כולם נורא נורא אוהבים את המוצרים. החברות שלי במציאות, בחיים האמיתיים, הם כולם משתמשות באיפור של שרלוט טילברי, ואני כזה, משהו פה לא בסדר, למה שלי ניסתה כמה מוצרים ולא אהבה, וכאילו הייתי בחנות בלונדון, וזה תמיד היה נראה לי כזה, לא יודעת להגיד למה. אז הזמנתי כמה מוצרים שהם כאילו סטייפלס שכולם אוהבים, כדי לנסות שזה מוצרי שפתיים, את הקונטור הזה שאדם משתמש עליי כשהוא מאפר אותי, ותמיד זה נראה לי נורא יפה, אמרתי אוקיי, אני חייבת לנסות את זה בעצמי, והזמנתי מייק ופלט הצלליות. אוקיי, אז קודם כל, שרלוט טילברי, שבאמת לא נמכר בארץ, אפשר להזמין אותו לארץ עם משלוח בחינם מקולט ביוטי. אז לכן, אני יודעת הרבה פעמים אנשים אומרים לי, למה את מדברת על מותגים שאין בארץ? כי כמעט את כל המותגים היום כן אפשר להשיג לארץ דרך האינטרנט, אז כאילו העולם כבר נפתח, אז מבחינתי כבר אין את המחסום הזה של חול בארץ וכולי. אז אני אתחיל קודם כל עם מוצר שאני לגמרי לא ממליצה עליו, שזה המאג'יק קרים, ובגלל שכבר אין לי אותו, כי ממש זרקתי אותו לפח למרות שלגמרי לא סיימתי אותו ואפילו לא התקרבתי לסיים אותו, זרקתי אותו כי אני לא התרשמתי בכלל. There's nothing magic about this cream. כאילו לגמרי אין פה שום דבר magic. אני חושבת, אם אני לא טועה, זה המוצר הראשון ששרלוט טילברי המציאה בעצמה, וכאילו כל הרעיון מאחורי המותג שלה נולד מתוך הקרם הזה. אני רואה מלא מאפרים בקסטייג' וכאלה משתמשים בזה. אני אישית חושבת שהקרם הזה לא מצדיק את המחיר שלו, הוא עולה 75 פאונד, שזה קצת מעל 320 שקלים. היא בעצם טוענת שהוא עושה אנטי אייג'ינג, והוא עושה סטימולציה ליצירה של קולוגן וכל הדברים האלה, אבל אין פה שום דבר מספיק פעיל. יש כאן כמה פפטידים, אני חושבת שני פפטידים פשוט בסוף סוף סוף רשימת המרכיבים, אני לא חושבת שהם באמת יכולים לעשות משהו. בגדול יש כאן מלא מלא דברים שעושים לחויות, שזה כמו חמת שעה ודברים כאלה, אבל משהו שמצדיק 330 שקלים בשביל קרם מאוד מאוד בסיסי שעובד נהדר כהכנה למייקאפ אבל לא יותר מזה, אני חושבת שממש מיותר. ואני גם חושבת שהוא ממש ממש עבה על האור, ולכן הוא עובד טוב לבסיס למייקאפ רק לנשים באמת בוגרות פלוס פלוס פלוס, שהאור שלהם כבר ממש ממש מיובש והן צריכות המון המון לחויות כדי שהמייקאפ יישב טוב, כי פה בארץ רובנו אוהבות שהמייקאפ שלנו לא זז, ועם החום והלחות שלנו כאן בארץ אני חושבת שמשהו שהוא על בסיס חמות שעה וכאלה כבסיס לאיפור זה פשוט יותר מדי סליפ, והאיפור לא באמת מחזיק על בסיס כזה. למה אני רואה את הקרם הזה הרבה בקסטייג'? כי באמת הרבה פעמים דוגמניות ונשים כאלה מגיעות מאחורי הקלעים, כאילו לשבועות אופנה ולצילומים עם אור במצב לא טוב, וצריך איזשהו משהו נורא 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 לחוטי כדי שהאיפור ייראה טוב במשך השעה הקרובה ולא יותר, וטאצ'אפים על הסט וכולי. ולכן תמיד תזכרו שאיפור או מוצרים באופן כללי שמאפרים מקצועיים אוהבים וממליצים על זה, על סטים של צילומים או להפקות אופנה או לשבוע אופנה, זה לאו דווקא אומר שזה מוצרים שמומלצים לנו לצרכניות היומיומיות שרוצות שהאיפור שלנו פשוט יחזיק מעמד ב
חום של יולי-אוגוסט. אז היום לבסיס של האיפור לא השתמשתי במוצר של שרלט כי אין לי, אז השתמשתי פשוט בפריימר של סיסלי שאני מאוד מאוד אוהבת, וזה דוגמה של מוצר שעולה המון כסף אבל בעיניי כן שווה את זה. אז למייקאפ אני הזמנתי את המאג'יק פאונדיישן, וזה המייקאפ שכמובן השתמשתי בו גם היום, ואני ממש ממש הופתעתי לטובה כמה אהבתי, התאהבתי במייקאפ הזה. הוא כיסוי מאוד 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 גבוה, והוא כל כך קל לטשטוש על הפנים, והוא נראה פשוט נפלא, ואני חולה על מה שזה עושה לפנים שלי ועל האור שלי. רוב החברים שלי המאפרים אוהבים מאוד את ההוליווד פלולס פאונדיישן, ויצא לי אפילו להיות עם המייקאפ הזה עליי לכמה הפקות שהייתי בהם, ואני חייבת להגיד לכם שאני לא התרשמתי מהמייקאפ הזה בכלל, כי הוא באמת לא הרזיק מעמד. שיצאתי מההפקה, זהו, זה כאילו לא הרזיק מעמד, ובעיניי גם לא נתן לי את הכיסוי שאני כל כך אוהבת. אני בגוון 5 מידיום לצורך העניין, אז גם הגוונים כאן הם קצת מבלבלים, כי אני חשבתי כאילו, כשאני בחרתי בעצם את הגוון, כי בחרתי את זה מהאינטרנט, אז אמרתי, כאילו ראיתי שיש המון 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 בהירים באמת, ונורא נורא ורודים, אז רק לצורך העניין אני 5 מדיום, שאני מאוד בהירה, ואני באמת מאוד אוהבת איך שהצבע יושב עליי, ואני חושבת שהוא צבע שטוב לי, במיוחד עכשיו כנראה בסוף הקיץ, שיש לי קצת גוון בכל זאת בידיים, אבל כן, שימו לב לגוונים, כי בכל זאת מזמינים מהאינטרנט, אז זה קצת יותר קשה. המייקאפ עולה 34 פאונד, שזה סביב ה-150 שקלים, שבעיניי זה גם מחיר באמת מצוין למייקאפ שהוא כל כך טוב, והרבה פעמים, כאילו באמת המוצרים של שרלוט הרברי הם מאוד מאוד יקרים, אבל בעיניי על מייקאפ זה לא כזה נורא. זאת אומרת, המחיר של המייקאפ מבחינתי הוא סביר לחלוטין. בכמעט אותו מחיר, 35 פאונד, שבעיניי זה כבר יקר למוצר הבא שאני אדבר עליו, ואני חושבת שהוא לא שווה את המחיר, זה ה-Airbrush Flawless Finish. זה בעצם פודרה שנותנת פיניש נורא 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 יפה, אבל מקבלים פה כל כך מעט חומר, שהמוצר הזה באמת מחזיק מעמד אולי שליש מהזמן מפודרות אחרות שלי, ולכן אני חושבת שהוא לא שווה את המחיר, ואני חושבת שהוא יפה, הוא לא מרזיק מספיק זמן כמו שהייתי רוצה, הוא נותן באמת airbrush finish מאוד מאוד יפה, אבל שוב, פה זה כאילו העניין של מוצר שנהדר לסט צילומים, שצריך להרזיק מעמד שעה, לעומת פודרה שאני רוצה ליום שלם על הפנים שלי, ובעיניי הפודרה לא מספיק טובה לחיים היומיומיים שלי ולחיים האמיתיים שלי, ולכן אני חושבת שהייתי אומרת לכם לוותר על הפודרה. אבל מוצר שאתם לגמרי לא יכולים לוותר עליו, ממש ברמה של זה יהיה חטא לוותר על המוצר הזה, אם אתם עושים הזמנה של שרלוט הרברי, זה must מבחינתי. זה עולה 30 פאונד, ככה שעולה משהו כמו 130 שקלים, וזה מוצר מדהים. באמת באמת מדהים. ההוליווד קונטור וונד, כתוב על זה איזי קונטור, כן, איזי קונטור, ואני בגוון פייר מידיום, שזה גוון באמת מושלם, אפרפר בדיוק ברמה שאני רוצה, האפליקטור נורא נורא נוח לשימוש, החומר עצמו כל כך כל כך דקיק, שנורא נורא קל להשתמש בזה, באמת, זה כל כך נכון שזה איזי קונטור, ואני חושבת שקונטור זה אחד הדברים שמלחיצים אנשים לעשות קונטור נוזלי, ולכן באמת המוצר הזה אימלה, כי הוא גם נורא נורא קל לטשטוש, ואי אפשר יותר מדי לפקשש איתו. מצד שני, הוא עדיין פיגמנטי, מרזיק מעמד, וכשמטשטשים אותו הוא לא נעלם לגמרי. אני חושבת שהסוד לקונטור הזה, זה באמת המברשת. המברשת שלי, צ'יזלר של AWB מייקאפ, זה פשוט המברשת המושלמת, באמת מושלמת לטשטוש הדבר הזה. כשמנסים לעשות את זה עם ספוגית, זה כן יכול קצת להתפזר, או עם מברשת קצת יותר אוורירית או פלאפית, אתם לא תקבלו באמת את הקונטור אחד שאתם רוצים. על מוצר כל כך דקיק כזה, חייבים מברשת סינתטית זוויתית, ובאמת הצ'יזלר שלי זה המברשת המושלמת, אני חושבת שזה באמת הבן זוג המושלם לקונטור הזה. אז לא לוותר על זה, זה
מדהים. לא יצא לי לנסות את הגוון הכהה יותר, אבל אם אתם בהירות או כמוני, הגוון הזה מושלם, המוצר הזה מושלם, הפורמולה, האריזה, הכל מושלם, מושלם. לקונסילר לא יצא לי לנסות קונסילר של שרלוט טילברי, אז אין לי יותר מדי מה להגיד על זה, אז אנחנו נמשיך. האמת שקצת התלבטתי אם להזמין פלטה לעיניים, כי אמרתי, "Oh my God, כמה פלטות, כמה צלליות, יש לי, אני לא צריכה עוד." אבל אמרתי, אני באמת לא יכולה לעשות סקירה של שרלוט טילברי בלי לנסות משהו, איזשהו צללית, איזשהו פלטה. ולכן בחרתי את ה-Pillow Talk Instant Eye Pillow פלט, כי אחד, אני מאוד מאוד התחברתי לגוונים עצמם, כי אני מאוד אוהבת גוונים כאלה, אבל גם כי Pillow Talk זה מין סדרה מאוד מאוד מפורסמת ומאוד אהובה של שרלוט, אז אמרתי, אני כבר אנסה את זה. אימאלה, באמת, אני כל כך כל כך אוהבת את הפלטה, גם מבחינת הצבעים, אבל המרקמים, האיכות, אימאלה! מהשימרים ששמתי בזווית הפנימית של העין, למטים, באמת, כל צללית בפלטה הזו מושלמת מבחינת פיגמנט, מבחינת יכולת לטשטש, blendability, buildability, פולאוט, יש קצת פולאוט בשימרים וכאלה, אבל שוב, אני חושבת שזה בסדר, כי כאילו קצת פולאוט מנקים את זה, הכל בסדר. יש כאן באמת יחס בין לחות לפיגמנט מושלם, וואו, פלטה באמת באמת מושלמת, ואני שומרת אותה אצלי בחדר, ואני משתמשת בה מלא מלא מלא, זה לא מסוג הפלטות שפשוט נכנסו איכשהו לקולקציה שלי ולמגירות שלי ונעלמה, לא, אני משתמשת בזה מלא. מה שאני כאילו פחות אהבתי, אבל זה פשוט סתם אני מעצבנת ושמה לב לדברים כאלה, זה שזה מגיע כאילו עם השמות ככה על פלסטיק כזה, שאני בדרך כלל זורקת את אלה ישר, אני לא שומרת אותם. הסיבה היחידה ששמרתי את זה, זה בגלל שאני יוטיוברית, ואם אני ארצה אי פעם לדעת שם של גוון או משהו כזה, סתם שזה יהיה לי נוח, או שאני אוכל באמת להראות לכם את זה, אבל בדרך כלל אם הייתי לקוחה רגילה, הייתי זורקת את זה. שאגב, ראיתי מישהי ביקשה ממני לעשות סרטון ממש מגניב, ואני אעשה את זה, אני מבטיחה. איזה איפור היה לי, איזה מוצרים היו לי, אם לא הייתי יוטיוברית? זאת אומרת, אם הייתי אישה רגילה עם קולקציה רגילה של איפור, מה המוצרים הבסט שיש לי, שאלה המוצרים שהייתי איתם, זה רעיון אדיר לסרטון, תודה רבה, אני אצלם את זה מבטיחה. מה שכן, זה יקר, זה באמת יקר, זה עולה 60 פאונד, שזה 266 שקלים בשקלים, ומקבלים כאן 12 צלליות, שהטוטל כאילו בבחינת חומר בכל הפלטה, זה 7 גרם, 7 גרם צלליות, ל-266 שקל, זה באמת נורא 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 יקר. רק כדי לעשות לכם איזושהי השוואה, כי זו השוואה שאני יודעת ועולה לי ישר לראש, הפלטה שלי של AWB, A Game Changer, אז כאן יש ב-239 שקלים, 18 גרם. אז כמעט פי 3 מבחינת כמות חומר. ולכן, הרבה פעמים המחיר, אם מסתכלים על רק המחיר, זה לא באמת נותן לנו איזשהו עמדה באמת אמיתית, אם זה יקר או לא, כי צריך להסתכל על כמה חומר מקבלים בתוך המחיר הזה. ולכן מבחינתי 266 שקלים על הדבר המושלם הזה, זה מאוד יקר, מאוד מאוד יקר. 7 גרם, לא מספיק חומר. יצא לי לנסות בעבר מוצר גבות של שרלוט, זה בעצם המאסקרה לגבות שלה. זה גם מוצר שאני חושבת שלגמרי אפשר לוותר על המאסקרה לגבות של שרלוט. מוצר גם לא זול, ובעיניי אין בו שום דבר מיוחד, הוא לא ירזיק את הגבות שלי מספיק, ואם כבר מדברים על מוצרים לגבות, אני מעדיפה הרבה יותר את של אנסטסיה, או של בנפיט. המוצר הבא זה הפילמסטאר ברונז אנד גלו פייס סקולפט אנד הילייט, וזה בפייר מדיום גם, וזה בעצם המוצר השני שיש לי של זה, זאת אומרת כבר היה לי את זה בעבר, סיימתי אותו או שאיבדתי אותו וקניתי אותו שוב. ואני חייבת להגיד לכם שבהתחלה שהיה לי אותו בפעם הקודמת, ממש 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 אהבתי את זה, ולכן הזמנתי את זה באמת שוב, וכשקיבלתי את זה עכשיו בפעם השנייה, כאילו קצת התאכזבתי, כי אני אומרת,
זה עדיין טוב, אני עדיין אוהבת את זה, הגוון קונטור מעולה לי. מבחינת פורמולה וגוונים באמת שניהם מאוד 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 טובים. אני מאוד אוהבת גם את הגוון, גם את הפורמולה. ההיילייט זה בדיוק הסוג הילייטרים שאני אוהבת מבחינת העוצמה, הגימור, זה באמת נראה כמו glow within. הקונטור קצת יותר קשה לטשטש אותו, הרבה יותר קל להשתמש בנוזלי, אבל בכל זאת אפשר. בסך הכל אני באמת אוהבת את שני המוצרים האלה ואני משתמשת בהם, אבל מבחינת כדאיות, אני חושבת שזה מוצר שפחות כדאי לקנות, כי באמת הוא עולה 49 פאונד, שזה בערך 220 שקלים, ומקבלים פה גם 16 גרם חומר, שזה לא הרבה. זה לא הרבה... למחיר, זאת אומרת אם אני לוקחת בחשבון מחיר 220 שקלים ל-16 גרם, זאת אומרת 8 גרם לכל אחד, זה באמת באמת לא מעט, במיוחד כשיש מוצרים אחרים שהם פשוט יותר משתלמים, יותר זולים וכולי. אני לא רוצה שהסרטון הזה יהפוך לסרטון שבו אני ממליצה רק על המותג שלי, אבל רק שוב כדי לתת לכם איזשהו השוואה, אז בפלטה the no brainer שלי בעצם מקבלים כאן גם את הקונטור, זאת אומרת זה לא הבהיר, כן? אולי הייתי צריכה להביא את הבהיר רגע. אז אם נשווה אותו באמת ל-light medium, אז כאן יש 36 גרם סך הכל לעומת מה שאמרתי 16, אז פה מקבלים 8 גרם לשני גוונים, פה מקבלים 6 גרם ל-6 גוונים. אם מסתכלים ככה טוב, הגוונים מאוד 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 דומים מבחינת הקונטור וגם מבחינת ההיילייט. אז שוב, אני, כמו שאמרתי, אני מאוד אוהבת את זה, לא סתם הפלטה שלי נראית דומה מבחינת הגוונים, פשוט מבחינת משתלם או כדאיות, אני חושבת שהמוצר הזה קצת פחות כדאי ולכן לא הייתי ממליצה שזה יהיה הקונטור וההיילייט שתקנו מכל המוצרים בעולם. כאילו ב-220 שקלים וב-220 שקלים מקבלים פה פשוט הרבה יותר, פה גם מקבלים גם את הסמקים ואת כל השאר. אז שוב, לא רציתי שזה יהפוך להיות סרטון שאני משווה את המוצר שלי למוצר שלה, אבל זה קצת מתבקש, כי אני היום בתור מישהי שבעלת מותג, אני מסתכלת באמת על עניין של משקל וכמה חומר מקבלים לעומת מחיר, והיום אני חושבת שהמוצרים של שרלט הם פשוט ממש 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 טובים, אבל הם באמת ממש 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 יקרים אם לוקחים את הברייקדאון של כמה חומר מקבלים, לעומת באמת במייקאפ, שבמייקאפ מקבלים 30 מיל, שזה הסטנדרט למייקאפ, כל מייקאפ בערך בעולם הוא 30 מיל, ו-150 שקלים למייקאפ נראה לי באמת סביר, ולכן אני עושה את ההשוואה הזו, ולכן אמרתי שאני באמת מאוד ממליצה על שני המוצרים האלה, שהם גם משתלמים וגם טובים. לפני כמה שנים גם רכשתי את הסומק הזה, ה-cheek to cheek, ואם אני לא טועה, הגוון שהיה לי היה love is a drug או משהו כזה, זה עולה 30 פאונד, ואני לא אהבתי את המוצר הזה בכלל, הוא הרגיש לי כתמי עלה לחיים, אני לא אהבתי לא את הגוון, לא את המרקם, לא את הפיגמנט, לא את הבלנדביליטי, לא את המחיר, ולכן אני ממש לא הייתי ממליצה על הסמקים. אז לסומק גם השתמשתי פשוט בפלטה שלי, השתמשתי היום במדיום דארק, והשתמשתי בגוון קאבו, כדי שזה ייתן לי כזה תחמימות וילך עם שאר הלוק. אם יש לכם המלצה לגבי סומק של שרלט, או בעצם כל מוצר של שרלט שראיתם בסרטון שלא יצא לי עדיין לנסות ואתם חושבות שאני חייבת לנסות, כי אני בטוחה שיש עוד מוצרים שאני ממש אוהב, בבקשה תרשמו לי אותם למטה בתגובות. ועכשיו אנחנו נעבור הלאה למוצרי שפתיים, כי באמת המוצרי שפתיים זה משהו שהכי הכי הכי סקרן אותי, כי זה מה שכל החברות שלי משתמשות בהם. זאת אומרת, רוב החברות שלי אומרות לי, אנחנו רק עם הליפסטיקים של שרלט, ואני כזה, אוקיי, חייבת לנסות. אז קודם כל, כמו שאמרתי, הייתי חייבת ללכת על הגוון Pillow Talk, שזה הגוון, אני חושבת, הכי מפורסם שלה. זה מין נוד ורדרד שמאוד מאוד מאוד מחמיא לגוון שלי, לגוונים שלי. אני חושבת שאם את יותר כאה ממני, זה כנראה יצא ורוד מדי עלייך, אבל באמת, העיפרון נהדר, מאוד קל להשתמש בו, מאוד קל להגדיל שפתיים, לעשות כל צורה שבו את רוצה. אני משתמשת בעיפרון הזה המון, מאוד קל לחדד אותו,
הגוון טוב, באמת, הכל ממש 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 טוב. מבחינת מחיר, אני חושבת שזה מוצר שהמחיר שלו בהחלט סביר מאוד, 17 פאונד, עדיין לא מוצר פארם, ואי אפשר להגדיר אותו מוצר זול, אבל 75 שקלים בערך לעיפרון שפתיים שהוא באמת נהדר בעיניי, מצדיק את המחיר, ולכן אני באמת ממליצה, וכנראה שאני ארכוש עוד אפרונות בעוד גוונים, כי זה באמת טוב. ולליפסטיקים, אז את הגוון פילו טוק אני לקחתי בפורמולה של המאט רבולושן, זאת אומרת זה מרקם מאט, אבל הוא באמת נורא נורא נעים על השפתיים, ואני מאוד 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 נהנית לשים אותו, הוא גם עמיד ליום שלם, ובאמת מסוג הליפסטיקים והפורמולות שאני פשוט נורא נורא נהנית, נורא אוהבת. ואת הגוון השני שלקחתי שקוראים לו Bitch Perfect, שזה גוון יותר קטמטם פיצ'י, לקחתי את זה במרקם אחר, זה ה-K-I-S-S-I-N-G, שהוא הרבה יותר לחוטי, ולכן שמתי אותו גם כזה במרכז השפה, הוא נותן כזה את הקצת שיין, אבל עדיין מלא בפיגמנט, הריח נעים, באמת המרקמים כל כך טובים, באמת המוצרי שפתיים של שרלוט נהדרים, אני מבינה עכשיו מה כל ההייפ ולמה כולם כל כך אוהבים, ובהחלט אני ארכוש עוד גוונים, גם האריזה כמובן נורא נורא יפה ונורא לטעמי, הרוז גולד, אתם יודעים שזה מה שאני אוהבת, ולכן אני באמת, אני מבינה את ההייפ על השפתיים לחלוטין. הם מאוד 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 מזכירים לי במרקם ובנעימות ובריח ובהכל בעצם, בכיפיות שלי להשתמש בהם, הם מאוד מזכירים לי את הספתונים של טום פורד, שזה גם ספתונים שאני כל כך אוהבת, ולכן הייתי שם אותם ככה פחות או יותר על אותו משקל מבחינת כמה אני אוהבת. המחיר של האודמים זה 25 פאונד, שזה סביב ה-110 שקלים. שוב, לא מוצר פארם, זאת אומרת המחיר פה הוא לא זול, זה לא מוצר זול, אבל הם עדיין יותר זולים מטום פורד, שזה מפתיע, אני חושבת שהרבה אנשים כאילו היו שמים אותם אולי בראש על אותו, באותו קטגוריה, אבל לא, טום פורד יותר יקר, ולכן אם הייתי ממליצה לכם או זה או זה, מבחינתי, מבחינת איכות הם באותו לבל, אז אולי שווה לכם לנסות את השרלט. סתם לצורך העניין, אפשר לרכוש את הספתונים של טום פורד בארץ, זה דרך רשת אפריל, והם עולים 206 שקלים, אז באמת הרבה יותר יקרים מהשרלט, ולכן הייתי כנראה ממליצה על השרלט מבין השניים. אוקיי, אז הסרטון הזה היה עשיר במידע ובהמלצות ובלא המלצות שלי. אני מקווה מאוד שנהנתם. אם אתם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח לרשום לי תגובה ותגידו לי, ואם הייתם רוצים לראות אותי עושה בדיוק את אותו סגנון סרטון למותג אחר, אם מעניין אתכם, אז לא לשכוח גם את זה לרשום לי. אם נהנתם, אני מאוד אעריך את זה שתוודאו שלחצתם על כפתור הלייק לסרטון, ושכמובן אתם רשומים לערוץ שלי, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys! Bye!